ברשת, יריד אוכל מוכן הגדול במדינה. רמי, קניתי שני סלונים חדשים. מה? שני סלונים? למה? בניקולט יהיה 50% הנחה על סלונים. אתה קולט? עכשיו בניקולט יהיה סלונים מקולקציית 2022 מחכים לכם בחנויות וגם עד 50% הנחה. פתוח היום עד 2, מחר שבת מ-11 בבוקר ועד 10 בלילה. ניקולטי, סניף ראשי, רוז'סקי 10 ראשון לציון. חפשו אותנו בווייז. מכירת עודפים וסוגות ארצית במחסני חשמל. לדוגמה, מטיח כלים מילה ב-1990 שקלים. מקטיע ענק 6 מגירות ב-990. מכונת כביסה פתח עליון וירפול ב-880. עירה עם סל.